עומרי, למה אתה עובד כל כך הרבה? אולי תעבוד פחות. אז הנה התשובה שלי לכל אלה שדואגים לי. תראו, זה שאני עובד הרבה, זה מאוד הגיוני עבורי. ולמה? אני אתן לכם שתי חלופות. אני יכול לעבוד ואני יכול לצפות בסרט בנטפליקס. סבבה? יופי. עכשיו אני אומר לכם את הדבר הבא. אני אוהב לעשות דברים שגורמים לי להרגיש טוב, שממלאים אותי באנרגיה. עכשיו אני שם על המשקל את שני הדברים האלה. שתי האופציות. לעבוד, לראות סרט בנטפליקס. אתם רוצים לנחש מה גורם לי להרגיש טוב יותר ומה נותן לי יותר אנרגיה? לעבוד. אז עכשיו שאומרים לי תעבוד פחות, בשביל מה זה? לראות סרט בנטפליקס? למה? למצוא איזה זמן לתחביב שלא באמת מעניין אותי ולא נותן לי אנרגיה ולא ממלא אותי כמו העבודה שהיא התחביב הגדול ביותר שלי? הרי בסוף אם המטרה שלנו גם בזמן הפנוי זה לעשות דברים שאנחנו אוהבים, שממלאים אותנו באנרגיה, אז למה אני צריך לעשות משהו שהוא פחות ממלא אותי מאשר לעבוד, כשהעבודה היא הדבר שהכי מספק אותי? עכשיו אתם קוראים לזה עבודה, ואני יודע עצם המילה עבודה אומרת לכם אתה צריך להפסיק לעבוד. כשאני עובד, אני לא מרגיש שאני עובד, אני מרגיש שאני משחק, אני נהנה, הייתי עושה את זה גם בחינם, עשיתי את זה בעבר בחינם, עד שהבנתי שאני יכול להפוך את זה לעסק, להרוויח מזה ים בכסף, וגם להמשיך לעשות את מה שאני אוהב, אז למה לא לאכול את כל העוגה? אפשר, וזה הכי כיף בעולם, ואני מאחל לכל אלה שדואגים לי על שעות העבודה הרבות שאני משקיע בעסקים שלי. אני מאחל לכם לעבוד כמוני. אני מאחל לכם לאהוב את העבודה שלכם כמו שאני אוהב. ואני מאחל לכל אלה מכם שמלכים את עצמם על זה שהם עובדים הרבה ושצריך איזון בין החיים לעבודה וכל מיני שטויות כאלו ואחרות. תעשו טובה לעצמכם אם העבודה ממלאת אתכם, אם היא נותנת לכם הכי הרבה סיפוק, הכי הרבה משמעות, הכי הרבה אנרגיה. אם כשאתם עושים את העבודה שלכם אתם מרגישים שאתם ניתנים ולא מתרוקנים, אל תעשו משהו אחר. עזבו את כל האנשים הלא נורמליים האלה שאומרים לכם לעבוד פחות. תנו להם לעבוד פחות, תנו להם להמשיך לסנוע את העבודה שלהם, ואז לחפש מקום לברוח אליו. אתם לא כאלה. זו הסיבה גם שבגללה אתם מצליחים הרבה יותר מהם. מה גם שזה בין היתר אחד הסודות להצלחה. פשוט לאהוב את מה שאתם עושים. אז כן, קוראים לי עומרי כהן, ואני מכור לעבודה, כי אני פשוט מת עליה. ולמי שיש בעיה עם זה, זו בעיה שלו. עד כאן להיום. אם אתם עוקבים אחריי גם באינסטגרם, נפלא. אם לא, לכו לעשות את זה עכשיו. כל בוקר אני מעלה שם טיפ שיהפוך את החיים והעסקים שלכם להרבה יותר טובים, והוא נמצא בסטורי, אז זה רק 24 שעות, לא תראו, תפספסו, וחבל. עד כאן להיום, אנחנו נתראה מחר, יאללה ביי.